סבתי הייתה הבת הצעירה ביותר למשפחה שמוצאה מלבוב, ואשר נספתה כל כולה בשואה. הצעיר מבין שני אחיה הגדולים נקרא שמאי, שימק. הוא היה אחיה האהוב. במשך שנים רבות נהגה לחלום עליו את אותו החלום. הם עולים יחד לרכבת המובילה ככל הנראה לאושוויץ. הרכבת עוצרת לפתע. היא קופצת ממנה, מתוך מחשבה שהוא מאחוריה, ורגע אחד מאוחר מדי מבינה שהוא נשאר על הקרון ומתעוררת. בפועל היא עלתה לארץ ישראל מעט לפני שהמלחמה החלה, והסצנה שבחלום לא התרחשה מעולם. חייל גרמני ירה באחיה למוות ערב אחד ברחוב, סמוך לביתו, מעט לפני שכל בני משפחתו נשלחו למחנות הריכוז. אף על פי כן חזר החלום הזה על עצמו שוב ושוב במשך השנים. מספר חודשים לפני מותה סיפרה לי שחלמה שוב את אותו החלום, אלא שהפעם חל בו שינוי. היא עולה אל הרכבת עם שימק. הרכבת מגיעה אל המקום שבו היא אמורה לקפוץ ממנה, אך היא איננה קופצת, אלא נשארת איתו. בימים ההם חשבתי שהחלום מבשר את מותה המתקרב, והבנתי שבמובן מסוים הוחלפה בתוכו המשאלה שחייה יתאחדו עם חייו, במשאלה שמותו יתאחד עם מותה. אך תוך כדי כתיבת הדברים שאומר כאן, הבנתי דבר מה נוסף. ההישארות על הרכבת לא הייתה רק המשאלה לשוב ולהתאחד איתו. היא הייתה במונחיה של קטי קרות הניסיון לבטל את ההתעוררות מן החלום, שהיא למעשה ההתעוררות אל החמצת הרגע של התרחשות המאורע הטראומטי עצמו. בשונה ממה שחשבתי כל שנות ילדותי, לא רק הרצון להורידו איתה מן הרכבת הניע את החלום החוזר ההוא, אלא גם המשאלה לעלות בחזרה אל הרכבת כדי להדביק את הרגע שבו החמיצה את הישארותו עליה. במובן זה החלום הוא אכן מעשה עדות. עדות על רגע של הפניית עורף. עדות על הכתם העיוור המכיל את האובדן הגדול ההוא שרדף אותה כל חייה ושהתעוררה אליו רק רגע אחד מאוחר מדי. החזרתיות של החלום לא הייתה קשורה רק באשמה על כך שלא הצילה אותו או על כך שלא מתה יחד איתו, אלא באקראיות של ההישרדות שלה. ברגע השרירותי, רגע מבלי משים, שהפריד בין הירידה שלה מן הרכבת לבין ההישארות שלו עליה, ואולי ברגע השרירותי שהיה הנמשל של החלום הזה, הרגע שהבחין בין החלטתה כמעט אקראית לעזוב את פולין ובין ההחלטה שלו להישאר מאחור. החזרתיות של החלום הייתה קשורה אפוא לא רק באשמת הניצול שלה, אלא גם בניסיון לתבוע בחזרה את ההישרדות שלה עצמה כאירוע השייך לה ומזוהה איתה. הספרות העוסקת בטראומה ובהתמודדות נפשית עם טראומה מתייחסת בהרחבה לנושא ההחמצה הטראומטית. כותבים משדות תיאורטיים שונים מתארים טראומה כדבר מה מתרחש שם, הרחק, לא כמאורע משוייך לסובייקט החווה, לאני. הטראומה מדומה פעמים רבות למאורע חיצוני המנותק מן המספר שחווה אותו. לעתים קרובות ניצולי טראומה מדגישים כי הם אכן חיים בשני עולמות נפרדים, עולם הזיכרונות הטראומטיים שהוא מעין הווה נצחי, ועולם המציאות שהוא ההווה הקונקרטי. לרוב אין הם מעוניינים ואף אינם מסוגלים לאחד את שני העולמות, דבר המשמר את הזיכרון הטראומטי עצמו כקפוא וחסר זמן. מאורעות מבעיטים עשויים להיזכר בחיות קיצונית או לחילופין להיות כאלה הדוחים לחלוטין כל אינטגרציה. אלה הם זיכרונות הנותרים רבי עוצמה אך קפואים, כלומר בלתי ניתנים לשינוי, לא על ידי תהליכים נסיבתיים ולא על ידי הזמן החולף. הם אינם מושאים להטמעה או להתמרה התפתחותית משום שאינם עוברים כל אינטגרציה לתוך הרשת האסוציאטיבית. מתוך כך הם נותרים חסויים, שומרים על כוחם המגנטי בתוך הבהירות המפורטת ורבת הסתירות, בתוך העמימות הדחוסה האופפת אותם. חוויות טראומטיות אינן עוברות טרנספורמציה לכדי נרטיב אישי, אלא מוטבעות כרשמים ראשוניים שאינם מקבלים ייצוג מילולי. הרעיון הזה נושק במידה מסוימת למה שכותבת עליו יולנדה גמפל בספרה ההורים שחיים דרכי, שעה שהיא מצביעה על דו-קיום מתמיד המאפיין את קורבנות השואה וקורבנות אחרים של אלימות שלטונית.
זהו דו-קיום בין שתי תמונות רקע. האחת היא רקע של ביטחון, והשנייה היא רקע של זרות מאיימת. גמפל טוענת כי מאחר שילדי השואה היו עדים למחיקתם הפתאומית, הפיזית והנפשית של הוריהם, הדמויות ההוריות עברו הזרה, כלומר נשמרו במצב של קיפאון והיעדר חיות. כך נוצר הרקע שהיא מכנה בשם רקע של זרות מאיימת. רקע זה יתפקד מעתה ככלי קיבול לכל האובדנים ובו בזמן כאמצעי להכחשתם, ועשוי לבוא לידי ביטוי בצורה של חורים נפשיים. בלב ההתנסות הטראומטית ישנו אפוא איזה יתר החומק מכל ייצוג ומותיר בתוך התודעה לקונה רקע. קטי קרות כותבת בהקשר זה על הפרדוקס הטראומטי שבתוכו המגע הישיר ביותר עם המאורע הטראומטי עשוי להיות דווקא באמצעות אי היכולת לדעת אותו. הטראומה איננה רק החוויה הישירה, היא טוענת, אלא גם החמצת החוויה הזאת. לא האיום כשלעצמו, אלא העובדה שהאיום מזוהה ככזה רק רגע אחד מאוחר מדי. מאחר שלא נחווה בזמן, המאורע נידון מעתה לא להיות לעולם ידוע במלואו. וככזה הוא שב ותובע את נוכחותו, מנסה לחסות באמצעות החזרה הכפייתית על הריק הקשור ברגע שבו לא נחווה. טקסט העדות של נון, ניצול שואה יליד 1930, סובב ללא הרף סביב הניסיון למלא את הלקונה הריקה הזו של הזיכרון. באחת השיחות הראשונות איתו הוא נזכר ברגע שבו חייל אס-אס התקרב אל אמו ברחוב והיכה אותה. אז אחד בא אלינו ונתן לאמא מכה, ואני זוכר שאני הסתתרתי אחרי הגב שלה, אבל למען האמת אני לא זוכר מה אני הרגשתי. אני הייתי ילד טוב שאהב לשחק, ומה שאני זוכר שאני לא זוכר. פשוט מאוד כשזה קרה שם ברחוב אני רואה את התמונה, אני מסתכל לתמונה ולילד, אני לא מרגיש שאני נמצא בפנים הילד הזה, אני מנותק מהילד. הילד רואה שם משהו שלא מפתיע, זה לא בא out of the blue, זה קורה. בכל הציטטות אגב אני מביאה את הדברים פשוט כמו שהם נאמרו, בלי לשנות כלום, בלי לתקן כלום, כולל השבירות של השפה. אפשר לראות בתוך הווינייטה הקטנה הזאת את המאבק האימתני בין ההחמצה של הרגע לבין הרצון לספר אותו, בין הגוף הראשון והגוף השלישי של החוויה. מאחר שהגוף הראשון של החוויה הוא בלתי נסבל מכדי לשהות בו, ישנה חריגה אל הגוף השלישי, המתבונן, המתעד. מתוך עמדת התצפית הזאת הוא אכן זוכר את ההתרחשות וגם יודע למקם אותה בתוך רצף הגיוני. הילד רואה שם משהו שלא מפתיע, זה לא בא out of the blue, זה קורה. אולם מאחר שהגוף השלישי מנותק מן הגוף הראשון, התיעוד נשאר חלול. לכן השפה נשברת, מה שאני זוכר, שאני לא זוכר. במילים אחרות, מה שאני זוכר ומה שאני לא זוכר, ומה שאני לא זוכר ומה שאני זוכר, ולכן אין טעם לספר דבר. כך גם כשהוא מספר על רגע הפרידה שלו ושל אחותו משאר בני המשפחה. אני זוכר שאחרי כן הייתי כמה שבועות אצל דוד, ואז סופר לי שהאחות הגדולה, א' ואני, אנחנו נגיע להולנד, ולפי הלוח אני מבין שאני כבר בן 8. מה שיותר כואב לי שאני לא זוכר את הפרידה. לפני שנים רבות שאלתי את אחותי האם היא זוכרת איפה אנחנו נפרדנו, ברחוב, בדירה, בתחנת רכבת. היא לא זוכרת. אז אני לא זוכר את הפרידה, וזה חסר לי. גם כאן בולטת התנודה הלא יציבה בין עמדות המספר שלו. רגע אחד הוא נמצא בתוך הילד, וברגע אחר הוא לגמרי מחוצה לו, מבין רק מן הלוח את גילו, זוכר את המסר אבל מאבד את המילים, ובעיקר איננו מצליח ליצור גישה אל הזיכרון הקונקרטי, החי. היכן הייתה הפרידה? מה אמרו לו? מה הרגיש? הכאב איננו רק כאב הפרידה, אלא גם כאב ההחמצה של הפרידה הזאת, הקשור בעובדה שהוא קלט אותה ככל הנראה רק רגע אחד מאוחר מדי, ולכן נידון, כפי שטוענת קרות, לא לדעת אותה לעולם במלואה. בהמשך הוא עסוק באופנים שונים, בהמשך הוא עסוק באופנים שונים בהחמצה שלו את הילד שהוא היה. ההורים מגיעים ללודג' ואנחנו שולחים להם מכתבים וגם כן חבילות. ילד מבין, אחד מהזיכרונות שלי הכאובים, מכיוון שאני לא קולט את הילד שעושה את זה,
אנחנו כותבים מדי פעם מכתב להורים. באחד מהפעמים אני כותב משהו ואני שם קצת רוק על מה שכתבתי, שהם יבינו שאני בכיתי. אני לא בכיתי, אבל אני הבנתי שהם חושבים שאני בוכה. שוב חוזרת התנודה בין פנים וחוץ. הילד איננו בוכה, כלומר איננו מחובר לכאב שלו באותו הרגע, אך הוא יודע מעמדת המתבונן שלו שההורים ודאי חושבים שכואב לו, ולכן הוא מביים את הבכי שלמעשה לא בכה. נושא הזיכרון הזה הוא אפוא ההחמצה הכפולה. ההחמצה שהמבוגר מחמיץ את הילד שהוא היה, אחד מהזיכרונות שלי הכאובים מכיוון שאני לא קולט את הילד שעושה את זה, וההחמצה שהילד עצמו החמיץ את הכאב שלא יכול היה לחוות. לא בכיתי, אבל הבנתי שהם חושבים שאני בוכה. הניסיון לתבוע מחדש את סיפור חייו המוחמץ בולט מאוד גם בפסקה הבאה. אחד מהרגעים שני רגעים, אבל אחד מהרגעים אני רוצה לספר. היינו ברחוב, רעב, קור, חיפצנו עצים או משהו אחר ושומעים את הצעדים של הגרמנים, אז אנחנו בורחים וכנראה שהם ראו אותנו, רצים אחרינו, גבר שהוא הרודף ואני בתום לב מטופש לחלוטין, אבל ככה זה היה, רץ הביתה, זה מה שאני יודע. אבל הבית היו שתי כניסות, אז אני נכנסתי לכניסה אחת ורצתי למעלה לקומה הראשונה, והוא רץ דרך הדלת הראשית, מחפש ורץ גם למעלה. ויש רגע שאנחנו שנינו באנו למעלה, אני מהצד שלי, הוא מהצד שלו, בחור צעיר, מקסימום 18, 19, עם רובה ביד, ואני בטוח שהוא רואה אותי, ולא עושה שום דבר, הוא מסתובב, חוזר בחזרה. ואני כמה פעמים הלכתי לאותו מקום והסתכלתי את זה מכל מיני צדדים, האם השמש, האור של השמש נכנס דרך החלון, אז יכול להיות שבהקטע שאני נמצא חושך, יכול להיות שהשמש באה משם והוא קיבל את האור בעיניים, למה הוא לא ירה בי? אחת מהשאלות הרבות שיש לי בחיים, שמבחינתי זה היה רגע קריטי מאוד, אני לא מבין, לא יודע. השאלה מדוע הגרמני הצעיר לא ירה בו, האם משום שלא ראה אותו או משום שבחר להשאירו בחיים, היא שאלה קריטית, משום שהיא קשורה בשרירותיות של ההישרדות שלו. האם זווית אקראית של קרני השמש היא שהשאירה אותו מוסתר מספיק בתוך האזור החשוך, או שמא החמלה שחש פתאום הצעיר הגרמני מול דמותו של ילד קטן? האם העובדה שנבחר להישאר בחיים קשורה ביד המקרה או בו? השאלה הזו מקבלת חשיבות גדולה עוד יותר בשל העובדה שנון מביא למעשה את זירת ההתרחשות הקריטית הזאת אל המקום המוגן ביותר עבורו, הבית, כמצהיר על כך שההכרעה המשמעותית אם לדון אותו לחיים או למוות צריכה להתרחש שם. אבל ההכרעה לחיים נותרת חסרת משמעות ושרירותית. הוא איננו יודע אם ניצל בשל עברונו של הגרמני או בשל מבטו הרואה, וההבדל בין שתי צורות ההינצלות האלה נותר עבורו כל ההבדל שבעולם. זהו ההבדל בין היותו גיבורו של הסיפור שלו ובעליה של ההינצלות הזאת, לבין היותו מי שזכה בה באופן מקרי וחסר פשר, ובמובן זה החמיץ את חלקו בה. קרות כותבת בהקשר הזה, טראומה איננה רק החזרה על המפגש המוחמץ עם המוות, אלא גם המפגש המוחמץ עם ההישרדות. זהו האקט הבלתי מובן של ההישרדות, של ההתעוררות לחיים, שחוזר על עצמו ומעיד בתוך כך על מה שנותר בלתי נתפס במפגש עם המוות. דוגמה נוספת להתמודדות עם הלקונה של ההחמצה הטראומטית היא עדותו של ד', יליד 1939, המתחיל את סיפורו בהיותו בן 4, ברגע בו אמו מבריחה אותו ואת אחיו מן החלון לבל ייתפסו על ידי הגרמנים. אמא הלבישה אותי בחיפזון, ואפילו אני זוכר שנעליים, היא עשתה סתם קשר, היא לא... ואז זה היה בקומה הראשונה. אמא אמרה לנו תרדו למטה, היא רצתה גם להתלבש כנראה, היא הייתה בפיג'מה או אני לא יודע, וירדנו, ואחי היה ראשון, הוא יורד את המדרגות, הדלת החוצה הייתה בדיוק על יד המדרגות, הוא עמד לפתוח את הדלת, ואמי מלמעלה היא צועקת, אל תפתחו את הדלת, חס וחלילה, אל תפתחו את הדלת. ואז היא ירדה, היא לקחה אותנו בידיים, היא פתחה את החלון, והיא העבירה אותנו דרך החלון. היא נתנה לנו נשיקות וזה, והיא חיבקה אותנו, והיא אמרה, תלכו, לאן נלך? היא אמרה, איזה חווה, שמה תלכו, תמצאו שם, תלכו, תבקשו עזרה, וזה. ואמרנו,
אבל את לא רוצה לבוא איתנו? לא, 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 לא. תלכו. האמת שלא זוכר אם היא אמרה לא, לא, אבל היא עשתה סימן של הראש שהיא נשארת. אני חשבתי שבסדר, אנחנו הולכים ונפגוש את אמא בעוד כמה, אולי היא תתלבש, היא תצא ונפגוש אותה, כי אני חושב שהיא לא הייתה לבושה, היא חלוק וזהו. אז אני חשבתי שנפגוש אותה. נקודת השבר הזו של הפרידה של ד' מאמו היא גם הנקודה שבה ממוקמת אצלו ההחמצה הגדולה ביותר. עיני הילד בן 4 רושמות לעצמן את מה שבדיעבד הוא מבין שהיה אות של שבר, סימן שמשהו השתנה לבלי הכר, החיפזון שבו הלבישה אותו אמו, העובדה שלא קשרה את השרוכים בדרך שבה נהגה לשרוך אותם, צעקתה לבל יפתחו את הדלת והוצאתם החוצה דרך החלון. אבל התודעה שלו לא יכולה הייתה להכיל באותו רגע את המתרחש, ולכן החמיץ למעשה את רגע הפרידה. החמיץ את העובדה שהייתה זו בכלל פרידה. ההחמצה הזאת מצד אחד אפשרה לו להימלט, אך מצד שני הפכה למה שירדוף אותו מעתה והלאה, כרגע שבו הפנה עורף להתרחשות שלמעשה כוננה את חייו. גם הסופר הצרפתי ז'ורג' פרק בספרו W או זיכרון הילדות מתמודד עם ניסיונות השווא, כפי שהוא מכנה אותם, ללכוד את הזיכרון. לאורך ספרו הוא שוזר זיכרונות חיים שהוא מפריך מיד לאחר שהוא מספרם במלוא המעורבות, ולעומתם מתאר זיכרונות מתים שאומנם התרחשו, לפחות לפי מה שסופר לו, אך אין לו שום חיבור חי אליהם. אינני גיבורו של סיפורי, הוא מצהיר, וגם לא בדיוק משוררו, אף כי המאורעות שראיתי שינו מן הקצה אל הקצה את מהלך חיי, שעד לאותה שעה היו נטולי כל חשיבות. בדומה לניצולי השואה שעדויותיהם צוטטו כאן, גם פרק מתמודד עם החמצה אינרנטית לסיפור שהוא מספר. ההחמצה הזאת קשורה לעמדת העד שלו בתוך הסיפור הזה. מאחר שאיננו מרגיש שנכח במלואו בתוך המאורעות של ילדותו, עדותו עליהם נותרת עדות של צופה מן הצד. הוא איננו גיבורו של סיפורו וגם לא המחבר של הסיפור הזה, משום שהצנזור האימתני של הזיכרון מותיר בידיו, שעה שהוא מנסה לשחזר את הסיפור הזה, לא יותר מאשר אוסף של מסיחים מתעתעים המרחיקים אותו מן ההתרחשות כפי שהייתה, במקום לקרבו אליה. במסגרת ניסיונותיו החוזרים למצוא דרך לחשוב את ילדותו, מתעקש פרק על מיני זיכרונות שבכולם הוא שובר איברים שונים. יש שהזיכרון מתעתע רק בבחירת האיבר שבאמת נשבר או בסוג השבר, ולפעמים הוא מגלה בדיעבד שהתעתוע גדול יותר, כפי שקרה למשל סביב סיפור תאונה שאותה זכר כאילו הראה לו עצמו, בעוד שלמעשה הראה לילד אחר שהיה מיודד איתו בילדותו. הוא היה ככל הנראה עד לה, אך לא קורבנה. הוא כותב, אני מיטיב עתה להבין מהו הדבר ששברים אלו, שהיה אפשר לאחותם בנקל על ידי קיבוע זמני, שימשו לו תחליף. גם אם אני סבור היום שמטאפורה זו אין בה כדי לתאר את מה שבאמת נשבר אז, ושלא היה כל טעם לקוות להכילו בדמות איבר בלתי קיים. השברים המדומים האלה שפרק בדק כזיכרונות הצביעו על כאבים שאפשר להגדירם בשם, ובדרך זו לא רק הסבו את השברים האמיתיים, אלא גם יצרו איתם קשר סמוי שאפשר לו לטפל בהם מבלי להסגירם. אולם מעבר לערכם הסימבולי שאין לפקפק בו, ניתן לראות בזיכרונות המושתלים המדומים הללו ניסיון נואש של פרק ליצור את חייו כסיפור ולפצות בכך על ההחמצה הטראומטית החותרת תחת הסיפור הזה. מאחר שהכאב שחש היה כאב נפשי ולא פיזי, ומאחר שהכאב הנפשי לא דובר מעולם ולא ניתנו לרגשותיו שמות, הדרך היחידה להסביר את הכאב הזה הייתה לבדות כאבים פיזיים ששימשו לו סיבה. סיפורי השברים והפציעות היו חלק מניסיונו לחשוב את חייו, לחשוב את גופו, כיוון שלא יכול היה לחשוב את נפשו, לכונן רצף קוהרנטי במקום שבו לא היה כל רצף כזה, לשקם את האפרטוס החושב שהותקף באופן בלתי פוסק באמצעות השרירותיות של ההתנסות המציאותית והיעדר השיח אודותיה, על ידי יצירת סיפור שאפשר לחשוב אותו במונחים של סיבתיות, נפצעתי ולכן כואב לי, במונחים של מרחב, נפצעתי כתוצאה מהתנגשות במזחלת בעת החלקה על הקרח, ובמונחים של זמן, אירוע ההתנגשות הקדים את הכאב שהקדים את חבישת עצם השכמה.
למעשה זו הייתה דרכו להגן על הקואורדינטות של המחשבה שהותקפו ללא הרף על ידי המציאות הטראומטית, באמצעות יצירת מציאות סמוכה שתחיה את החוויה מבלי לתת לה את משמעותה האמיתית, זו שלא יכול היה לחשוב או לשאת. איני יודע היכן נותקו החוטים הקושרים אותי לילדותי, כותב פרק, ומיד לאחר מכן שנים רבות ניסיתי להעלים עין מעובדות ודאיות אלה ולהתבצר במעמד שאין בו כדי להזיק, של יתום, של מי שלא הרוהו, בנו של שום איש. אך הילדות איננה נוסטלגיה, אינה אימה, לא גן עדן אבוד ולא גיזת זהב, אבל אולי אופק, נקודת מוצא, מערכת צירים שחוטי חיי יוכלו למשוך מהם את משמעותם. אני חייב להעלות מתום הנשייה את מה שזמן רב היה בעיניי דבר שאין להשיבו, משהו שהיה, משהו שנעצר, משהו שננעל, משהו שהיה פעם והיום איננו עוד, אבל גם משהו שהיה כדי שאני עדיין אהיה. במקום שבו הילדות היא אימה או גיזת זהב, נוסטלגיה או גן עדן אבוד, היכולת להעיד אודותיה קורסת לתוך עצמה. אלה המקרים שבהם הולכת לאיבוד עמדת העד, משום שהנפש מוצפת מדי באידיאליזציה או בחרדה, מכדי להחזיק את הסיפור כסיפור. לא במקרה בכל מקום שבו מעיין פרק בזיכרונות מילדותו, הוא מפריך את הזיכרון תוך כדי ההיזכרות בו, הופכו על פיו, נוטל ממנו משמעות אחת ומייחס לו אחרת, מעמיד את כל עניין ההיזכרות באור של ספק פנטזיה, ספק דליריום פסיכוטי. כך למשל הזיכרון הראשון שהוא מעיין בו והממוקם ככל הנראה בחדר האחורי, בחנות השייכת לסבתו. הוא בן 3 לדבריו, וכל בני משפחתו מקיפים את התינוק שזה עתה נולד. רגע לאחר מכן כותב הוא עצמו בסוגריים, אבל האם לא אמרתי לפני רגע שהייתי בן 3? הנוכחים אחוזי התפעלות משום שהתינוק הצביע זה עתה על אות עברית וקרא לה בשמה. הוא זוכר שזיהה את האות ג' שהוא קורא לה גמת או גמל. אך האות שהוא זוכר ויזואלית איננה דומה לג' כלל, אלא דומה יותר לווריאציה פעורה, הפוכה, של האות מ' בדפוס. גם הציור שהזיכרון מזכיר לו לדבריו, ציור שהוא מכנה בשם ישו וחכמי התורה, איננו ציור שמופיע בו ישו התינוק כפי שמצופה היה, אלא דווקא ישו המבוגר. למעשה חותר הזיכרון הזה לא רק תחת עצמו, אלא תחת כל אפשרות של זיכרון. האות איננה האות, הציור איננו הציור, הגיל איננו גילו, ובהמשך הוא מספר כי מספרים לו שידע לזהות אותיות צרפתיות, אך בשום אופן לא אותיות אידיות. כלומר לא הייתה כל אפשרות ממשית שיזהה את האות שזכר שזיהה. משמעות העיון המפורט הזה בזיכרון הילדות שלו איננה קשורה דווקא לתוכן הזיכרון הזה, אלא לאופן שבו הוא מתפורר תוך כדי הניסיון לאחוז בו. פרק כמו מוכיח לעצמו ולקורא, כפי שעוד יוכיח פעמים רבות לאורך הספר הזה, כי מה שמכונה זיכרון ילדות איננו אלא בדיה המיוצרת בתוך פעולת הבדיעבד, ובמובן זה נרטיב הזיכרון דומה לנרטיב של חלום, יותר משהוא דומה לכל צורה של תיעוד היסטורי. גם אם אנסה לאתר את פליטות הקולמוס שלי, גם אם אשגה שעתיים תמימות בהזיות בדבר אורך מעילו של אבי ואנבור ואחפש במשפטים שכתבתי ואף אגלה אותם מיד כמובן, הדים מרגשים לתסביך אדיפוס או לתסביך הסירוס, לא אמצא עוד לעולם, גם אם אשנן זאת עד בלי די, אלא בבואה צרופה של מילה הנעדרת מן הכתיבה ואת השערוריה הכרוכה בשתיקתם ובשתיקתי. איני כותב כדי לומר שלא אומר דבר. איני כותב כדי לומר שאין לי מה לומר. אני כותב מפני שחיינו יחדיו, מפני שהייתי אחד מהם, צל בין ציליהם, גוף סמוך לגופם. אני כותב מפני שהם הטביעו בי חותם בל יימחה, ומפני שהכתיבה היא זכר החותם הזה. זכרם מת לגבי הכתיבה. הכתיבה היא זכר מותם, ואישור לכך שאני חי. ההחמצה הטראומטית היא האויב הגדול של מלאכת האבל. בעוד שמלאכת האבל כרוכה באיסוף ואינטגרציה וביצירה של ייצוג פנימי של מה שעבד במציאות הקונקרטית, ובמובן זה מושכת חוטים אל העבר וממנו, ההחמצה הטראומטית מנתקת את החוטים בלשונו של פרק, תוך שהיא יוצרת מעין כתם עיוור, לא נגיש, במרכז התמונה, כתם שאיננו מאפשר אינטגרציה מלאה של החלקים האחרים של התמונה הזאת.
בעוד שעבודת האבל מושתתת על הדיאלוג עם מה שעבד, ההחמצה הטראומטית מוחקת את מה שעבד יחד עם הרישום הנפשי של האובדן. כנגד המחיקה הזאת, כנגד השערורייה הכרוכה בשתיקתם ובשתיקתו, יוצאת כתיבתו של פרק. חנה אולמן כותבת, בטיפול בניצולי טראומה, האחר כעד הופך את השתיקה והיעדר הטרנספורמציה לאובדן שניתן להתאבל עליו. בעוד שההיעדר מייצג את המיתי שאיננו ניתן לתיאור, האובדן מייצג את המציאותי. הצבת המיתי בתחום של המציאותי, ההיסטורי והביוגרפי, הופך אותו למושא אפשרי לעבודת אבל. אפשר לנסח את המעבר מן ההחמצה הטראומטית לעבודת האבל גם כך. כמעבר בין שימור מעמדו האמיתי של האירוע הטראומטי לבין הנכונות למקם אותו בדרגות שונות של רפלקטיביות בתוך הרצף ההיסטורי והביוגרפי. כתנועה בין מה שמירב רוט מכנה הניסיון להשלים את החסר לבין מה שהיא מכנה הכורח להשלים עם החסר. לא במקרה כותב עמוס גולדברג בספרו טראומה בגוף ראשון, כי הטראומה פועלת בכיוון הפוך לכיוון התנועה של סיפור חיים. עבודת האבל היא אכן מאבק על סיפור החיים, היא האופן שבו כוחו המכונן של סיפור החיים נאבק בכוחו המפרק של הטראומה, ויכול לה. אני רוצה לחזור עכשיו לעוד רגע, לחלום החוזר של סבתי. הרגע שבו היא מאבדת את אחיה בחלום איננו רק רגע של הפניית עורף, אלא גם רגע של קיפאון בזמן. הרכבת עוצרת, העצירה הזאת מאפשרת את קפיצתה ממנה, אך גם את הפניית העורף המיתית אל אובדנו. ואילו החלום שבו היא נשארת עמו על הרכבת הוא חלום המבטל את רגע הקיפאון הזה בזמן, ומשיב על כנה את התנועה המתמשכת, גם אם היא תנועה שסופה מוות. במובן זה ניתן להתבונן בו גם כי בניסיונה האחרון לכונן את חייה שלה כרצף אחד שאין בתוכו קיטוע, שאין בתוכו עצירה, שאין בתוכו החמצה. להישאר על הרכבת אין פירושו רק לא להחמיץ את הפרידה מאחיה. פירושו לוותר על מעמדה האמיתי של ההחמצה הזאת, על מנת ליצור אפשרות אמיתית, חיה, להתאבל על מותו. תודה.